ארץ ישראל המטאפורית נהרסת על ידי חבורה של היפים. שי חוזר ליעל, ואלי המאהב הקודם שלה מסתגר בחדרו. הלהקה לא מתפרקת, כולם מופיעים, ואורי זוהר בהופעה קולנועית אחרונה. מיכל שטמלר ואדיר מילר מתחתנים, גורי אלפי ואניה בוקשטיין נפרדים. מיכאל משנוב לא זוכה ביובל שרף, ואושרי כהן מת. אורד קנולר שוב מת, הפעם על ידי יוסף סוויד, שמפוצץ את אורנה ואלה. ביבי המצליחה לשבור את סימון, אך הם עדיין נשארים, נשואים ומדוכאים. סלח בקרי מזיין את רונית אלקבץ והתזמורת מופיעה בפתח תקווה. ריק זוכה באפיקומן ועוזב את הבסיס בשמחה. ביתר גבעת צורים מפסידים 3-1 למכבי תל אביב וגם את איתי תורג'מן. דובי גל במשחק פנומנלי מנצח את מונסטר בגמר הגדול. איבגי הבתול משיג את רחל שמעדיפה אותו על יורם גאון, החזן. קוני זוכה במרילין ומגייר אותה ליהדות. לולה עוזבת לפולין, ואלק זוכה במימי. אלון אבוטבול ושרה אדלר ביחד. אסתי זקאים וצביקה הדר חוזרים אחד לזרועות השמנמנות של השני. קלרה וחליל מתנשקים ואחרית הימים מגיעה. סימה מחליטה לא להיות מכשפה למען האהבה. חקי אבני לא מצליח לפוצץ את הר הבית ומת. הילד של אורלי זילברשץ מת בבריכה. הגברים רגישים ולא מצליחים לממש את הגבריות שלהם. והעובר מת. נינה מגלה שהגבר העירום אינו אלכס ומשלמה עם מותו של בעלה. מונה עוזבת את משפחתה ועוברת לסוריה. אורי ואיסם בורחים מהכלא ונהרגים על ידי השב"כ. מלי לוי מתה וגל זייד נעצר. ג'יימס נתפס על ידי משטרת ההגירה ונשלח חזרה לאפריקה, לא לפני שהוא מצטלם ליד ירושלים, בירתנו המאוחדת לנצח נצחים. הילדה היא מדוזה.